שובי שובי השולמית, שובי שובי ונחזה בך מתחזו בשולמית כמחולת המחניים, מה יפוף עמייך בנעלים בת נדיב, חמו כריחייך כמו חלאים, מעשה ידי אומן שוררך אגן השר, על יחסר המזק בטנך, ערמת חיטים סוגה בשושנים שנשדייך, כשני עופרים תומד סבייה, צווארך כמגדל השן עינייך, ברכות בחשבון על שרבת רבים אפך, כמגדל הלבנון צופה פני דם הסק, ראשך עלייך הכרמל ודלת ראשך כרמן, מלך האסור ברעתים, מה יפית ומה נעמת, אהבה בתענוגים, סוד קומתך, דמתה לתמר ושדייך לאשכולות אמרתי, אהלה בתמר וחזה וששינר ויונה שדייך, כשכנות הגפן ורחפך כתפוכים וחיכך כנצור, הולך לדודי ומשרים דובב שפתי ישנים, אני לדודי ועלי תשוקתו, לך דודי ניצה שדה, נלינה בכפרים, נשקים על הכרמים, נראה עם פרחה גפן, פיתח הסם הדר אל צורים עונים, שם אתן תודי לך דודאים נתנו ריח, ועל פתחנו כל מגדים חדשים גם ישנים, דודי צפנתי לך.